האלה ולשמוע אותם צועקות ולנסות לקחת אותם, להרים אותם ולהפגיש אותם אחת עם השנייה, אז הם היו גם זוכים לשמוע את השמחה. אבל הם לוזרים כמובן. למה לוזרים? כי הם אמרו, עזוב, אנחנו נסבול, לא רוצים ללכת לשם. אבל אם הם היו מוזיקאים רציניים, אמרו, וואלה, איזה סאונד, למרות שזה נשמע רע, הצליל של הציפורים, אז מה, בוא נחקור אותו, בוא ננסה להבין מה המהות שלו. זה כמו אנשים מפחדים לחקור למה רע להם. כי מפחדים, או נגיד אנשים מפחדים לחקור למה הם מפחדים. כי מפחדים, שאם יחקרו למה הם מפחדים, זה יגרום להם להרגיש עוד יותר. אומרים, אני לא מסוגל. לא רוצה לחשוב על זה שאני מפחד. אל תזכיר לי זה שאני מפחד, לא רוצה לחקור את זה. אבל אם אתה רוצה ליהנות מהחיים, אתה צריך לחקור את הפחד שלך, לא לפחד, לקל והעיקר לא לפחד כאן. תחקור את הפחד, זה יגרום לך לסבול, נכון? אתה תסבול עוד יותר, כי אתה תגיע לשורש הפחד. אתה תשמע את הצעקה של הציפורים. אם אתה לא, אם אתה אוהב שכל, אם אתה באמת מחפש את האמת, רוצה להבין, תחקור גם את הרע. מה אתה חוקר רק את הטוב? תחקור גם את הרע. למה אתה כל הזמן חושב שאלוהים הוא טוב, נגיד? תחקור. כי תמיד אומרים, אלוהים הוא טוב שדרכו להיטיב. אולי הפוך, אולי אלוהים הוא רע שדרכו להרע. אל תפרט, תחקור גם את האפשרות השנייה, את האפשרות הרע. תחקור. תתבונן פנימה. עכשיו, נכון, בדרך אתה תסבול. מה יקרה? אתה תשמע את הקול של הציפורים, את הקונפליקט בין שני הצדדים המדעות המנוגדות. אבל אחר כך אתה תבוא לציפורים האלה, זה יחריש לך את האוזניים, זה יסחרר אותך, זה ישביע אותך, אוקיי, אבל לא משנה. שים אתה מהאוזניים, תעשה מסירות נפש, קח את שתי הציפורים האלה ותחבר אותם אחת עם השנייה. ואז אם אתה תצליח לחבר אותם אחת עם השנייה, אתה גם כן תהנה מאותה שמחה שיש שם. אם אתה תצליח לשרוד את הסבל שיש שם לפני, זה גם יאפשר לך ליצור כלי שבו אתה תוכל להכיל את השמחה שיש אחרי. אבל אם אתה לא מסוגל לעבור את הסבל שלפני, איך תגיע לשכל שיש מעליו? אם אתה אומר, אני מפחד להתמודד עם, עם השלוש שלך על הפנים, מפחד לחקור את עצמי, מפחד להתבונן פנימה, לחקור האם יש סיבה או אין סיבה לכל דבר, ואם כן מהי, ואם אין למה, ואם זה... לחקור עד הסוף, עד הסוף המוחלט, יש מציאות או אין מציאות, מה האמת? מוחלט, אבל מוחלט, שלא יש שום אפשרות להפוך את זה. שזה קשה, כי אתה אומר, רגע, אבל בשכל האנושי איך אני אבין את הדברים האלה? כי אתה מפחד שאם אתה תחקור אתה תשתגע, אז מה? תחקור עד הסוף, מה יקרה? תשתגע, תשתגע, לא קרה שום דבר. רבי נחמן אומר, גם מי שישתגע זה נכלל בקטגור עובד אלוהים. בסדר, תשתגע, מה לעשות? העיקר לחפש את האמת. כי בכל מקרה אתה משוגע, בכל מקרה לך, לך זה משנה. תשתגע, מה יכול להיות? בכל מקרה כבר חיים שחפוקים. כי בעולם הזה כולם שומעים את הצעקה של הציפורים. בכל מקרה, מי שיצליח לעבור דרך הצעקה של הציפורים, אחרי הצעקה של הציפורים יש את היום, יש את השמחה של הציפורים. ועכשיו אני אוסיף עוד דבר. רבי נחמן אמר שאת כל הציפורים שמסמכים לא שומעים אותו למרחוק, רק כשמגיעים לשם, רק כשתפגוש את הציפורים האלה, כשהם ביחד, זה הרעיון, כשהם חווים את האחדות של עצמם, רק אז אתה תשמע את השמחה. אבל סתם ככה אתה לא יכול לזה, למרות ששימו לב, הוא אמר, הקבצן עם הצוואר העקום, שאי אפשר להגיע לשם. אז אם אי אפשר להגיע לשם, איך אתה יודע שיש שם בלילה צעקה כל כך חזקה? איך אתה יודע מה קורה שם במשך היום? זאת אומרת שיש אפשרות להגיע לשם, רק שאתם לא יכולים. למה אתם לא יכולים? בגלל שלא תוכלו לסבול. אם אתה לא מסוגל לסבול, אז אתה גם לא תהיה מסוגל להכיל בתוכך שום דבר, לא תוכל להתקדם לשום מקום. אתה רוצה זה? תהיה מוכן לסבול למען זה, כי זה מה שאתה רוצה באמת. המטרה זה לא לסבול, המטרה זה שיהיה לך רצון אמיתי. אתה רוצה להגיע לאמת, אתה צריך לרצות באמת להגיע לאמת. זה המהות. ואם אתה לא מוכן לסבול למען האמת, אז אתה לא באמת רוצה את האמת. כשתהיה מוכן לסבול למען האמת, אז אתה תגלה את האמת, ואתה גם כן תהנה ממנה. בכל מקרה, רבי נחמן אמר שאת הטוב של חיבור הציפורים, את זה לא שומעים למרחוק, רק כשמגיעים לשם. אבל זה נכון ולא נכון. זאת אומרת, כי יש גם בחינה אחרת. העניין הוא, יש בזה הרבה בחינות. כי מה אמרנו? אמרנו שהעולם הזה, כל ההתנהלות היומיומית פה, היא ביטוי של החלל הפנוי. ולכן אנחנו שומעים. ורק אם תצא מהחלל הפנוי, רק אז אתה תשמע את ה... רק אם תצא מהשורש של החלל הפנוי, רק אז, אחרי השורש, רק שם יש את החתונה של הציפורים, את השמחה.
אבל זה גם לא, יש לזה אבל גם צד הפוך. מה הצד ההפוך? הצד ההפוך הוא שמצד האמת יש פה בכלל ההפך הוא נכון. למה ההפך הוא נכון? כי לכל דבר יש שורש. ואם השורש של כל מה שקורה בעולם הזה זה היללה של הציפורים, השאלות של החלל הפנוי, אז השאלות של החלל הפנוי, השורש שלהם זה האין סוף. זאת אומרת, שלמרות שנדמה לך שכל העולם הזה זה יללה, שמגיעה מהציפורים שמייללות, שתדע לך שמצד האמת, כל העולם הזה הוא טוב אמיתי בכלל, כי יש טוב מעל הכל, שהוא אין סופי, שהוא מתבטא בחלל הפנוי, שזה טוב גם כן אין סופי, למרות שאנשים זה נדמה להם כדבר מאוד רע, אבל אם יש לך שכל זה נדמה כדבר מאוד טוב. היללה הזאת מתהפכת לך בכלל. זאת אומרת, זה לא יללה, כמה שהיללה הזאת חזקה, עכשיו תדמיין שהיא תורה. הפוך בכלל, מה שרבי נחמן אמר, יש דבר שמתהפך כולו לתורה, שבכלל הכל מתהפך לך. וכל מה שקורה בעולם שלנו, זה לא, זה נכון שזה ביטוי של היללה, אבל היללה של הציפורים היא עצמה ביטוי של החתונה של הציפורים, של היום, של השכל ששמע על השכל. זאת אומרת שצריך לזכור את ההיבט הזה שאומר שכל הדברים שיש בעולם, כולל הצעקה של הציפורים, הם עצמם הסאונד או ביטוי של הסאונד, ביטוי של הקול, של השמחה של הציפורים. כי השמחה של הציפורים מתבטאת גם באמצעות הצעקה שלהם. זאת אומרת, הצעקה של הציפורים היא בכלל ביטוי שמחה. אז נכון שאנשים לא מסוגלים להבין את זה, כן? אבל מי שיבין מה זה השמחה, יבין שהשמחה כל כך גדולה, שהיא כל כך גדולה, שהיא לוקחת את הצער הכי גדול, את הרע הכי גדול, את הצעקה של הציפורים, הופכת אותו בכלל לשמחה. זה דבר אחד צריך לשים לב אליו. כי למרות שהשורש של הכל זה הצעקה, מעל הצעקה יש את השורש הגדול יותר שהוא הטוב. הוא האחדות, הוא היום. דבר נוסף שצריך לשים לב, שכל הדברים הטובים שבעולם, גם להם יש שורש. נכון שלכל הדברים בעולם יש חסרונות, אבל לכל הדברים בעולם גם יש יתרונות. והשורש הטוב של כל הדברים בעולם הוא בעצם האחדות. הפיצול, הנפרדות, שורש הנפרדות, שורש הצעקה, בא לידי ביטוי בכל דבר בעולם. אבל מצד שני, גם כל ההנאות בעולם, גם הם ביטויים של היום. אלא מה? שזה בצמצום מאוד גדול, שזה מהות אחרת וכו' וכו'. אבל אף פי כן, גם השמחה, גם היא באה לידי ביטוי ברמה מסוימת. ומי שישים לב עוד דבר, זה גם כן מסביר את כל העניין של המרדף של אנשים אחרי זוגיות. זוגיות, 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 זוגיות. וזוגיות זה לא דווקא זוגיות עם שני בני אדם. אנשים שמחפשים זוגיות עם הרכב שלהם, עם הכסף שלהם, עם העבודה שלהם, עם הקריירה שלהם, עם המשפחה שלהם, עם החתול שלהם, לא משנה. עם השיגעון שלהם, עם הגוף שלהם, עם המראה שלהם, זה כאן נקרא קשרים זוגיים. ומה שאנחנו מבינים, שכל שורש הרע בעולם, הוא בגלל קלקול הזוגיות, בגלל ששתי הציפורים נפרדו, לכן כולם סובלים כל הזמן. ורבי נחמן אומר לך, תקשיב, אתה צריך לתקן את הזוגיות בשורשה, אתה צריך, אם אתה רוצה שיהיה לך זוגיות טובה, אמיתית, אתה צריך לחבר את שתי הציפורים האלה, שהזוגיות שלהם התקלקלה. עכשיו, איך תחבר ביניהם? פשוט תהיה איש אמת. לך עד הסוף. אם אתה מבין שזה מה שאתה רוצה, לך עד הסוף. תחפש את הציפורים האלה, איפה נמצאות. נסה להבין את השכל הזה, את השאלות שיש פה. נסה להבין את המציאות עד סופה. תגיע לשאלות, תסבול בדרך, לא קרה שום דבר. תפוס את הציפורים, תחבר אותם אחת עם השנייה, עם השכל של האחדות, שזה נקרא המלך שבזמנו היה שלום, שכל פעם שמישהו מנסה להרביץ לך, פשוט קח את שני ההפכים, תחבר אותם. אז הכל יסתדר לך, בלי להסתבך יותר מדי. ואז על ידי זה תחזור להיות המלך, כמו בסיפור של הבן מלך. ואז על ידי זה בעצם תפגיש את הציפורים ותגיע לאותה זוגיות מיוחדת שכולם מפנטזים עליה ורק רוצים אותה, וזה רק מתבטא אצלהם בכל הזוגיות הקטנות שיש פה בעולם הזה. אמרו לו, היינו החכמים אמרו לזה, עכשיו אותם חכמים אמרו לו, אותו אחד שהצוואר של הקום, אמרו לו, אתה יכול לתקן זאת? אתה באמת יכול לעזור לאותם שתי ציפורים לפגוש אחת את השנייה? דהיינו, שאלו אותו, ואיך אתה בעצם יכול להביא אותנו לשכל של האחדות? השיב, אני יכול לתקן, ברור שאני יכול לתקן, מה זאת אומרת? כי אני יכול לעשות ולכוון את כל הקולות שבעולם,
היינו שכל מיני הקולות הוא יכול להוציאם בקולו ולכוון. זאת אומרת, אמר להם, אני יכול לייצר את כל הקולות שיש בעולם. עכשיו, מה זה עוזר? יש לו יכולת נוספת גם. אני יכול להשליך קולות. היינו כי אני יכול להשליך כל שבכאן, במקום שאני מוציא לי נשמע כלל, רק ברחוק אני נשמע שם הקול. ועל כן אני יכול להשליך את הקול של הציפורה שהגיע לנו סמוך למקום הציפור, וכן להפך, ולהמשיכה מיחד על ידי זה, ועל ידי זה יתקן כל הנה. אומר להם, אני יש לי יכולת מאוד מיוחדת. מה היכולת? אני יכול להשמיע קול מסוים. איזה קול? קול קול שתרצו. עכשיו, אבל איך להשמיע אותו? לא סתם להשמיע אותו. אני יכול להשליך אותו רחוק. להשליך אותו רחוק. ושימו לב, כי תכף נסביר מה המהות של להשליך אותו רחוק. למה דווקא להשליך אותו רחוק? עניין, שאני יכול לקחת כל קול לייצר אותו, עושה קבצן עם הצבא מקומן, אני יכול לקחת כל קול ולייצר אותו, ולהשליך אותו למרחוק, אבל שפה לא ישמעו את הקול הזה. זאת אומרת, כי נגיד בן אדם נגיד שעושה קול, והוא רוצה שישמעו אותו במרחק של 10 קילומטר, אז הוא צריך פה לעשות את הקול הזה יותר חזק. אם אתה רוצה, ככל שאתה רוצה שישמעו אותו יותר רחוק, ככה אתה צריך שהקול פה יהיה יותר חזק. ועכשיו, השתי הציפורים האלה נמצאות בכלל בקצה השני של העולם. ומה הוא אומר? הוא אומר להם, אני יכול להוציא קול, זאת אומרת לייצר קול מסוים, אבל אני יכול לזרוק אותו. מה זאת אומרת להשליך אותו? הכוונה היא שאני אגרום לכך ששם ישמעו אותו ופה לא ישמעו אותו. זה כמו להגיד ש... עכשיו הוא מביא להם דוגמה. אך מי... ולכן הוא אומר להם, מה אני אעשה? אני בעצם... ייקח את הקול של הציפור, של הנקבה, וישליך אותה, ויעשה שליד הזכר ישמעו את הקול של הנקבה, ואת הקול של הנקבה על הקול של הזכר, ואחד יתחיל לחבר ביניהם עד שהם יפגשו אחד את השני. ולהמשיכה מיחד על ידי זה, מה שרבי נחמן אמר, הדעת משדך את כל השידוכים, הדעת, השכל של הצדיק, תכף להסביר מה זה אומר, מה זה אומר להשליך קולות, איך הוא משליך קולות, למה צריך להסתיר את הקולות, מה המהות של העניין? איך הוא מחבר אותם דווקא על ידי קולות? קח אותם, תפוס אותם. מה המהות של... מה העניין ההשלכת קולות? הוא אומר, על ידי זה אני משדך את כל השידוכים. על ידי זה אני מחבר את שתי הציפורים האלה. עכשיו, מי יאמין זאת? מי יאמין שהוא באמת יכול לעשות השלכת קולות? ותכף גם נסביר יותר טוב את המהות של ההשלכת קולות. והוליך אותם לתוך איזה יער. אמר לי, בוא נלך לאיזה יער. ושמעו שזה בעצם אנלוגיה, תכף נסביר את הכל. והוליך אותם מהזיעה, ושמעו כמו אחד שפותח את הדלת וחוזר מסוגו ונועלו בבריח, ונשמע כל ההקעה, מורה בכנס שרפה, ושולח את הכלב, והכלב מתחבט. וכל זה שמעו והסתכלו ולא ראו דבר. גם לא שמעו ממנו שום קול, כלל. הם, על פי פשוטו, הם נכנסו לאיזה יער, ואז הוא אמר להם, טוב, תקשיבו טוב. אז הם מקשיבים, הם פתאום שומעים כל מיני צלילים, מישהו פותח דלת, מישהו סוגר דלת, מישהו יורה באקדח, מישהו שלם, כלב, דברים, עניינים. ואז הם מסתכלים, הם שומעים את זה, אבל הם לא רואים את זה. לא רואים את הדבר הזה, לא רואים את הדלת, לא רואים את הכלב, לא רואים אף אחד. עכשיו, בנוסף לכל זה, הם גם כן מסתכלים עליו, הם גם כן מסתכלים עליו, לראות אולי הוא עושה את זה בפה שלו. לא, לא רואים. הוא לא עושה את זה. עכשיו, מה הם הבינו? הם הבינו רק שזה שצברו הקום היה משליך קולות כאלו, ועל כן שמעו אלו קולות, וממילא ראו שהוא יכול לעשות כל הקולות ולכוונה, ולהשליך קולות, ולכן הוא יוכל לתקל את כל הנעל. מה הם הבינו? הם הבינו שאותו קבצן עם הצוואר העקום הוא משליך קולות. מה הכוונה משליך קולות? שהוא כאילו שותק, כמו שיש כאלה שהם שותקים וכאילו מדברים מהבטן. אז הוא כאילו שותק, בלי תנועת שפתיים, הוא כאילו הוא שותק, והוא משליך קולות. הוא גורם לכך שהם ישמעו שמשם מישהו סוגר דלת. אבל אין שם אף אחד שסוגר דלת. וזה לא שהוא צועק מפה, זה לא שהוא פה מייצר סאונד, קול של מישהו שסובר דלת ואז שומעים את זה גם שם. לא, הוא עושה שהם יחשבו שזה בא משם בכלל. שהם לא ידעו מאיפה זה בא. כי זה לא שזה בא ממנו, זה כאילו בא בכלל מהצד ההפוך. זאת אומרת, בכלל הוא משליך את הקול, הוא שותק, מסתכלים עליו, הוא יש לו צבא רקום, הוא בכלל, הוא ידבר, הוא בכלל יש לו צבא רקום, בכלל לא אומר שום דבר.
אבל הוא משליך קולות, מה זאת אומרת הוא משליך קולות? הוא גורם לכך שאתה תשמע משם בא אליך סאונד מסוים, למרות שאתה מבין שאין שם שום דבר, אז אתה קולט שזה בכלל בא ממנו. ואז הם הבינו שהוא בעצם יכול לעשות את ההשלכת קולות של הציפורים. הוא יכול לגרום לכך שבמרחק 100,000 פרסאות, הציפור ההיא תשמע את הקול של הציפור ההוא, והציפור ההוא ישמע את הקול של הציפור ההוא וכו' וכו'.